עכשיו אנחנו נביא את הביצה. יש לנו צלחת, אני הולך לערבב את הביצה. רגע. זה לא מצחיק. אבא. מה? אבל אם אני לא יכולה לערבב. אתה תוכל לערבב את זה עם הביצה? רגע, עכשיו בואו נשבור את הביצה. טוב? תביא לי רגע. אבא. מה קרה? תשבור פה. פגעתי לך, זה כאב לך? כאב לך סם? שברתי פה, למה? זה היה בבעיה? לא, פה. נשבור פה? טוב. מה הוא עושה אבל זה תגיד לו? אבל אני לא רוצה את זה. אתה לא רוצה לערבב? אז איך אתה רוצה לערבב? עם כפית קטנה. אני אביא לך. הוא ראי לכל כך.